אז מה שלומך? לא בסדר. למה? סבתא וסבא שלי נהרגו. התגעגעת אליהם? יותר ממך. אבל יש לי משהו שהם קנו לי, עליי. מה? העגילים? וואו, ממש יפים. איזה קנה לך, סבתא? כן, וסבא. וסבא? לכבוד יום ההולדת שלי. כל מיני דברים שקרו בקיבוץ וזה, או נגיד סבא וסבתא שלי כבר לא איתנו, אז זה עצוב. אני עוד מתאושש מהמצב, כי לפני כמה ימים הודיעו על שמצאו גופה של חבר מאוד טוב שלי מכפר עזה, שהיה ממש גיבור, ירו בו. אם הייתי ילד ששתי הלוויות בשנה שאני בקושי הולך, ועכשיו יש לי משהו כמו 40. אני הייתי בממד איזה 17 שעות, לא הייתי יכולה לספול את זה. מה כבר... היה הכי קשה? רציתי כבר לאכול. לא תחצחתי אפילו שיניים, רק קמתי במיטה פתאום הזדקה. ואז אבא שלי שמע יריות, הוא הרס להביא את האקדח שלו, ואז הוא ראה שתי מחבלים על אופנוע כזה, ואז הוא רוקן עליהם מחסנית. ברחנו לממד, הם כולנו התחבאנו מתחת למיטה, עם אמא שלי חסמה את הדלת. אמא ליפה... חולצה שהייתה זה על היד, קשרה את הידית על היד שלה. כשהם הגיעו, הם פתחו, ניסו קצת לפתוח את הממד. אני דחפתי את המיטה על הדלת. איך ידעת מה לעשות? אני לא, אני פשוט שמתי כל דבר כבד על הדלת. ומה, דחפת את זה חזק? כן. לא יכולנו לעשות כלום, שתקנו. צעקו מילות בערבית. על הוואקף. כמה שעות, את יודעת כמה שעות הייתם שם בממד? כל היום. התכתבתי עם סבתא, והיא התקשרה אליי ורשמתי שאני לא יכולה לענות. שמע לי מה קורה, יש מחבלים, רשמתי לה. סבתא שלנו התכתבה איתנו, היא התקשרה אלינו ואמרה ירו בסבא. ואני זוכרת שההודעה האחרונה הייתה הצילו הצילו. ועוד סיבלנו קצר. זו הייתה הודעה האחרונה ממנה? כן. חושבת עליה הרבה? מאוד. מה את חושבת? למה את הכי מתגעגעת? לארוחות שעשינו מדי פעם. היא הייתה מכינה לי תמיד בחרופים, אורז עם חלב. אהבת את זה? כן, ומרק ירקות. פשוט הבנתי ש... שזהו, זה נגמר, התחלתי לכתוב לחברים. היה כיף להתראות. כלומר, מה, התחלת כבר להיפרד מהחברים? ואז אני מוצא את עצמי בשלוש לפנות בוקר, כותב הודעה, הוציאו אותי, ושאני חי. ואז פינו את כולם מחוץ לקיבוץ, בדרך היה גם הרבה גופות מסביבנו והמון דברים שילדים לא צריכים לראות. מלא בתים הרוסים, זה היה קצת מפחיד. אז כשראיתי דברים קצת מפחידים, אז אמרתי, בקטע הזה אני צריכה לעצום את העיניים. ועצמת? אני עצמתי.